שלום לכם צופי אתר ערוץ הספורט, שלום, ברוכים הבאים לאולם בגין. אנחנו עם הפועל אילת נגד מכבי אשדוד המחזור העשירי, והבחור הזה שרון דרוקי שהולך אל השחקנים שלו, מאוד מאוד רוצה ניצחון בית ראשון להפועל אילת העונה. יציאה קדימה של קיצ'ן, שמחון, חופשי לגמרי, בום, נרשמו את השלושה הראשונה הערב, עמית שמחון, קולע. הנרי סק, מחטיא, ריבאונד בצד של... של טרדוול, של אילת. ומיאמה יפקדו קדימה, אבל זה עיבוד לא טוב. הנרי, הנה המסירה, גיל עמיתי רוצה שלוש, חופשי לגמרי, שם בפנים. אנחנו בשוויון חמש. עם הכניסה הזאת, הופה, איזה יופי! נימורד לוי, כיף לראות את נימורד לוי במכבי אשדוד, מקבל לא מעט ביטחון מהמאמן שלו גם. הנרי, לוקח שלשה, הנרי צולף, שלוש נקודות לאשדוד, 16-12. אפשר גם להפתיע, זריקה הייתה טובה. בצד השני אבל, בצד השני זה נגמר עם בום, טרביס ווריק, קולע, שלשה. הנה כדור שהוא של אילת. עדיין שתי נקודות הבדל. וואו, זה סל ועבירה, זה נכנס. ג'ורדן לויד שם כדור בפנים. המוביל של אשדוד הערב. נתנאל ארצי, ברקוביץ' מולו. ווטסון עם שמחון. נכנס עכשיו גם בעזרה של רוסאריו, זה אומר שיש שחקן פנוי, וזה אומר שווריק עם עוד שלשה! בום! ווריק, 29-24! בואו נראה את הכדור הזה. וואו, איזה יופי של סל להפיק ניסים. תשמעו, אין הגנות פה יותר מדי. כדור יוצא לפועל אילת, ג'ורדן לויד. הנה בא השלשה. יש! נכנס. מה עושה קיצ'ן? המסירה שלו הולכת ללויד. שמחון לשלוש. בום! נכנס. ויש להם את השלשה הזו. זאת 52-40 פסק זמן מיד של מכבי אשדוד. מה עושה קיצ'ן? טוב מאוד למייק רוסאריו וסאם שתיים. בינתיים עושה רושם. אילן בדרך לניצחון ראשון העונה, שמחון! בום! עמית שמחון, כך מתחיל את הרבע הרביעי. לויד, מול נמרוד לוי, לוקח שלשה, וצולף! לויד עם עוד שלשה לאילת, איזו התחלה! משתוללים, ווריק להנרי. בלוק גדול של רוספלד, הנה שמחון, ובא עכשיו עם מיטריוס טרידוול עם השואו טיים! אילת עפה, אשדוד יכולה לעוף הביתה גם. אבו, רוספל, כדור טוב, ובירקץ עם שתיים. עוד שחקן מחליף של הפועל אליו, שקולע. לא, לא היה צמוד, היה פה 30 הבדל לרגעים, 86-72, הניצחון לגמרי של הפועל אילת. שרון דרוקר הביא ניצחון בית ראשון להפועל אילת, ודברים נראים הרבה יותר טוב כשדרוקר נמצא שם כרגע לפחות. אצל אשדוד יש הרבה מה לתקן.